בסדר, אז פרשת בשלח, בעזרת השם, עם ישראל עובר את הים, המצרים נשארים שם, זאת הפרידה הגמורה מהמצרים. ודבר מעניין ובעל משמעות, אנחנו קוראים בפרשה שבתחנה הראשונה, מיד אחרי קריאת הים, שהיא מרה, נכון? מרה, ויבואו מרתה. תחנה הראשונה, עם ישראל מקבל מצוות. נכון, כתוב, נגיד ניקח פסוק כ"ה, אשר רבנו צועק אל השם, ויצעק אל אדוני, ויורה אדוני עץ, וישלך אל המים, וימתקו המים, שם שם לו חוק ומשפט, ושם נישאו. שם שם להם חוק ומשפט, ואף דברים נוספים, ויאמר אם שמוע תשמע לכל אדוני אלוהיך, וישר בעיניו תעשה, ואזנת למצוותיו, ושמעת כל חוקיו. כל המחלה אשר שמתי במצרים, לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאיך. היינו שעם ישראל קיבל שם תורה. לא אומר תרי"ג מצוות, אבל קיבל תורה, נכון? כתוב. ואנחנו יודעים שעיקר התורה וראשיתה זה אנוכי השם אלוקיך בהתגלות בסיני. ומדוע עצה לקדוש ברוך הוא כביכול, משה רבנו הדרך, לצוות אותם כבר כאן, כן, במראה, מה טבעו של הציווי הזה? ומה ציווה אותם? שם שם לו חוק ומשפט, ושם ניסה הוא. מהו החוק והמשפט? ומהו הניסיון? נכון, הרי כתוב שני הדברים כתובים. ואחר כך זה במפורט, שמוע תשמע בקול, ואזנת למצוותיו ושמעת כל חוקיו. מהם מצוותיו וחוקותיו אשר נזכרו שם? אז מפורסמים דברי חז"ל שהובאו ברש"י. שם שם לו, רש"י לא הביא את הכל, אבל חלק, במראה נתן להם מקצת פרשיות של תורה שהתעסקו בהם. אומר רש"י, מה עם מקצת פרשיות של תורה? שבת ופרה אדומה ודינים. כן? כך רש"י מפרש. למה רש"י אומר שבת, פרה אדומה ודינים? אז פרה אדומה, ככתוב, ושמרת כל חוקיו. נכון? שם שם לו חוק ומשפט, חוק. זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור, דבר בני ישראל, יקחו להם פרה אדומה תמימה. אמנם, מה שייך פרה אדומה כשאין עוד כלום, אין מקדש ומשכן וכו', אבל למדו את זה מלשון חוקיו. מאיפה רש"י יודע דינים? כי כתוב, חוק ומשפט. שם שם לו חוק ומשפט ושם נישאו. אז חוק זה, זאת חוקת התורה, יקרו אליך פרה אדומה, פרשת חוקת. משפט, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אלו הדינים, כלומר, משפטים שבין אדם לחברו. אז מאיפה רש"י יודע ששבת, שבמראה שבת, עכשיו אנחנו תכף נראה, אבל אתם ודאי יודעים, ששבת נצטוו ישראל לכאורה במן, להלן, כן, עוד מעט, לא במראה. אז יש עוד מונח שנמצא כאן. שם שם לו חוק ומשפט, ושם ניסהו, ויאמר אם שמוע תשמע לכל השם אלוקיך, וישר בעיניו תעשה, ואזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו. אז יש חוק, יש משפט, ויש מצוותיו. אז רש"י מבאר, כמו בעקבות חז"ל, ככה הוא רצה לבאר על דרך הפשט, שהחוק, החוקה בידיעה זה פרה אדומה, חוקה. משפט, פרשת משפטים, דינים, ומצוותיו זו שבת. כך רש"י מציע לבאר, דווקא שבת. מניין שזה דווקא שבת, ולמה אתה אומר ששבת היא כאן, הרי שבת נצטוו בפרשת המן, תכף נראה, אז תכף נסתכל שם. בעיקר אני רוצה לדבר על המבנה הזה. נזכיר כבר בהתחלה, מה שהיה נוהג מורנו ורבנו, הרב עמיטל, לומר שהמבנה הזה של שלוש פרשיות יסודיות שניתנו לישראל עוד לפני שניתנה תורה, בא להעמיד אותם על העיקר, על היסוד של עבודת השם, שבנויה משלושה מרכיבים יסודיים תמיד. שהאחד הוא המצוות שבין אדם לחברו, שיש בהם טעם, ונתונות גם לשכל האנושי, שזה המשפט הדינים. השני זה המצוות שבין אדם למקום, שבת, אבל שהן מובנות ומכוננות את החיים, כן, זוהי השבת. והשלישי זאת החוקה שאתה לא מבין. כן, וכך הוא גם היה אומר, משמעות למעשה, שאם רוצים
אדם שנכנס לעולם המצוות, רוצים להתחיל לקרב אותו, הוא שואל איזה מצוות להתחיל לקיים, אז הוא אמר, תמיד ללמד אותו מצווה אחת מאדם לחברו שהוא לא יודע, כן, שתחיל לקיים, מצווה אחת בדן למקום, ומצווה אחת שהוא לא מבין והשכל שלו מתנגד אליה. כן, עם זה צריך להתחיל כדי לקבל עבודת השם, זה היה, כן? עכשיו, זה בדיוק מה שקורה במראה, זאת אומרת, הרי מראה היא הקבלה של עם ישראל את עבודת השם. הדברים הם, הם, הם משמעותיים, מפני ש... שאלתי בהתחלה, מה עצה הדרך, כאילו, ללמד את עם ישראל תורה ומצוות? יחכו עד חורב, עד סיני, כפי שהשם הבטיח, ושם תהיה התגלות מסודר, וכמו שאנחנו יודעים, אנוכי השם אלוקיך. ובאמת מראה זה רק איזה אנקדוטה נראה לנו, זה קוריוז בדרך, נכון? מה נשאר לנו? אחר כך הכל יבוא אחר כך, מה הסיפור? אבל אני חושב שכשקוראים את הפסוקים זה מאוד מאוד חד. שכל זמן שעוד לא הייתה קריאת ים סוף ועם ישראל לא עבר את הים, הם באמת לא יכולים לקבל מצוות באופן מהותי. אמנם תשאלו אותי פסח, נכון? הפסח זה בשביל שהם יצאו ממצרים. נכון? קיבלו פסח בשביל לצאת ממצרים, לא יכולים לצאת ממצרים בלי פסח, נכון? פסח הוא יציאת מצרים. אבל למה אחר כך, נגיד מיד אחרי שיוצאים ממצרים, לא מקבלים, ולמה לא מחכים? אני חושב שהתשובה לכך היא זו, שכל זמן שלא עברו בים, בעצם עם ישראל לא נפרד מהמצרים. נכון? הוא עוד לא נפרד מהם. רק נכון, הרי אנחנו רואים ויישאו בני ישראל את עיניהם, בתחילת הפרשה, והנה מצרים נוסע אחריהם, זאת אומרת שהם אחוזים בחרדה מהמצרים, עוד לא שכחו, ואז הם אומרים למשה רבנו, המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשה לנו להוציאנו ממצרים? הלו זה הדבר שדיברנו אליך, למור חדל ממנו ונעבדה את מצרים. אז הם עבדי עבדים, הם לא עבדי השם. חדל ממנו ונעבדה את מצרים, זה הכל שהם משמיעים, הם עבדי עבדים. הם עדיין בתוך העבדות, אי אפשר לקבל, אדם שהוא לא בן חורין, לא יכול לקבל תורה ומצוות. רק שהם נפרדו מהמצרים פרידה גמורה, וזה קריאת ים סוף, במעמד לאומי, כולם ראו, ויראו העם את השם. שימו לב לפסוקים. בהתחלה כתוב שהם יראו את המצרים, נכון? והנה מצרים נוסע אחריהם, ויראו מאוד. ואחר כך, אחרי קריאת ים סוף, כתוב, כמו שאנחנו אמרנו בתפילה כל יום, ויראו העם את השם, פחדו רק מהשם, ויאמינו בשם ומשה עבדו. ואז ישיר משה, ולכן, עכשיו שהם בני חורין, באמת בני חורין בנפש, הם כבר לא עבדי מצרים, חדל נעבוד את מצרים, הם לא מלאי חרדה, הם יכולים לקבל מצוות. ולכן ברגע הראשון של יצירת היחס עם השם במראה, בתחנה הראשונה, הם מקבלים מצוות. כן, זה הופך אותם לעבדי השם, כלומר לבני חורין שיכולים לקבל על עצמם עבדות השם, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסר. אז זה הראשית, מה נשאר לנו? הבנו משפט וחוקה, פרה אדומה ומשפטים, נשאר לנו לנסות להסביר למה ראה רש"י ולמה ראו חז"ל לבאר שמצוות השבת ניתנה במראה ולא לכאורה כפי שמפורש שהיא ניתנה אחר כך במן. הרי יש להם עוד שתי תחנות, נראה בתוך הפרשה. ויבואו אלימה, ויסעו מאלים, ויבואו מדבר סין, אשר בין אלים ובין סיני. ושם באלים, וילונו כל הדת בני ישראל על משה ואהרון, ויאמרו עליהם בני ישראל. אוקיי? יש תלונה, והתלונה הזאת נראית כמחזירה את עם ישראל לתלונה שלפני קריאת הים. נכון? כי הרי כפי שאמרנו, שאמרו לו, שהם צעקו, התלוננו למשה ואמרו, הלא זה הדבר אשר דיברנו אליך מצרים, לאמור חדל ממנו ונעבדה את מצרים, יותר טוב, יותר טובה לנו עבודת מצרים, זה חוזר גם כאן. מי ייתן מותנו ביד השם בארץ מצרים? בשבתנו על סיר הבשר, בוכנו לחם לשובע. אמנם אתם יכולים לראות כבר ריכוך, נכון? סובלימציה של התלונה. נכון, שומעים את זה? זה לא חדל ממנו ונעבדה את מצרים, שזה ממש כאילו כמו תודעה דתית, כן? נעבדה את מצרים, אלא מי ייתן מותנו ביד השם בארץ מצרים? כבר מאמינים בהשם, אבל היה עדיף למות מיד השם במצרים, נכון? מאשר למות במדבר. כן, זה ניסוח עדין יותר. אבל עדיין הם נמצאים באותה תודעה. ואז כאן אנחנו מתחילים. עכשיו אנחנו נכנסים לעומק פרשת המן, נתחיל לראות מה קורה שם, ושוב, באמת המיקוד העיקרי יהיה לנסות להבין על רקע פרשת מראה שהשאירה אותנו עם חידה, שתי חידות בעצם. מצוותיו, שבת, מאיפה אנחנו יודעים ששבת, כמו יש הפזמון ששרים בליל שבת, שיש הרבה שירים שהוציאו אותו מתוך הפזמון. זה הולך יום שבתון, יום קודשו. על כן קולי שומרהו, וכולי, כאילו הפזמון הזה, ובסוף יש שם חוקותיה במראה, נצטוו באזהרה,
כהררים בשערה, תלויים הלכותיה. מכירים את הזה? כן, שומרי מצוותיה ינחלו יום שכולו שבת. לא מכירים את זה? מכירים את זה? טוב. זקנים שבאנו, כן. זקנים שבאנו מכירים את זה. כן, זה פזמון יפה, כדאי לשיר אותו. אז הפזמון, זה שהפייטן אומר, חוקותיה במראה, נצטוו באזהרה. אבל אמרנו, איפה כתוב ששבת, חוקותיה, כן, שאומר מיד, כהררים בשרה, זה המשנה בחגיגה, נכון? תלויים הלכותיה, כן, שמצוות ששבת הם כהררים התלויים בשרה. אז מאיפה זה? כאילו, מאיפה זה בא? עכשיו נראה, נקרא את הפרשה. מהו הניסיון? מה שאמרנו, שם שם לא חוק ומשפט ושם ניסהו, ומניין שנצטוו שבת במראה. האם זה נכון שנצטוו שבת במראה? בואו נראה. ויאמר אדוני אל משה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו, למען אנסנו הילך בתורתי אם לא. התלונה הייתה, אין לנו בשר. אנחנו רעבים, נכון? זאת הייתה התלונה. התשובה היא לא, קחו בשר או קחו לחם, נכון? זה לא התשובה של השם. אלא בלדין בתשובה, אנחנו מוצאים שהשם אומר, אני ממטיר לכם לחם מן השמיים, למען אנסנו. כלומר, התשובה באה, תקבלו לחם, אבל הלחם בא עם ניסיון. עכשיו, מה טיבו של ניסיון? ויצאם ויקטו דבר יום ביומו, למען אנסנו הילך בתורתי אם לא? איזה ניסיון? מה הניסיון בזה? שהם ילקטו את הלחם שהם רעבים? אין שום ניסיון בזה. הפסוק הבא אומר, והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו, והיה משנה על אשר ילקטו יום יום. רש"י אומר, שני ניסיונות. אחד, מה שכתוב אחר כך, שמשה רבנו מצווה אותם, ללקוט עומר לגולגולת, כן? ולא להותיר. יכול לא לקחת יותר מהמידה, זה ניסיון אחד. כן, ניסיון, אפשר לקרוא לזה, לא להיות חזירים. כן, כן, לא, זה הניסיון, שהוא ניסיון האמונה, אבל הוא גם ניסיון החלוקה הצודקת, נכון? כי לכל אחד יורד עומר אחד. זאת אומרת, כשאתה לא מאמין, זה הקשר שאני אומר לה, בין אמונה לבין מוסר. נכון? כשאתה לא מאמין, אתה חושב שאתה צריך לדאוג לעצמך, כן? כדי שמחר הילדים שלך יהיה מה לאכול, לא לעצמך, לילדים שלך. זה יותר קשה, כן? שיהיה להם מה לאכול, אבל גם הילדים שלא צריכים לאכול. ואם יורד לכל אחד עומר לגולגולת, אסור ללקוט יותר. זה ניסיון אחד. כן? זה, שנקרא לזה, הניסיון של האמונה, סלש, להבדיל, החזירות, אבל זה קשור אותו דבר. הניסיון השני, אומר רש"י, משמפורש הפסוק, זה והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו. זאת אומרת, זה שביום שישי להכין פעמיים, ולדעת שבשבת לא ירד. ולהאמין שהקדוש ברוך הוא מוריד פעמיים ביום שישי, ולא מוריד בשבת. ניסיון של השבת. עכשיו, הדברים נשמעים כמו חידה. נכון, אנחנו שומעים את המילים האלה, להיות רגישים לפסוקים. עכשיו, תהיו רגע, או נהיה אנחנו כולנו, משה רבינו או עם ישראל, משה רבינו אי אפשר להיות, אבל כמו יהודי שמקשיב עכשיו לדבר השם, בסדר? זאת אומרת, לא חושב שאפשר לדמיין את זה, אבל כמו סתם יהודי שמקשיב. נגיד שעכשיו הדברים האלה נשמעים בקול, זה המציווי למשה, אבל נשמעים בקול. הוא אומר, והיה ביום השישי והכין את אשר יביאו, והיה משנה על אשר ילקטו יום יום. מי שיכול להבין את זה? למה? מה? למה זה קשור? נכון? זאת אומרת, כאן אפשר להתחיל להרגיש או לשמוע את מה שחז"ל קוראים, ואנחנו לא קוראים איתם, כי אנחנו לא קוראים עד הסוף, נכון? זאת אומרת, כאילו חז"ל, אני עכשיו קורא עם חז"ל את הפסוק הזה, הם שואלים את עצמם, רגע, למה שביום השישי ירד לחם יומיים? מישהו שם יודע מהי שבת? שם שמע על שבת אי פעם? זאת אומרת, הנה ראשית ההנחה, כן? שכשכתוב קודם במראה, חוקה, משפט ומצווה, שחייב להיות שהם יודעים משהו, כן? אחרת, מה השם אומר למשה? הוא לא אמר לו מעולם שיש שבת בעולם. כן, ואל תשאלוני ויחולו השמיים והארץ כל צבאם, שהרי תורה עוד לא ניתנה. זה לא שספר בראשית היה נמצא אצל האבות, נכון? זאת אומרת, זה לא, אפשר להניח דבר כזה. אז מאיפה הם יודעים? הפסוק הזה נאמר כאילו זה נתון שיש שבת, והיה ביום השישי, זה הצעה איך להתנהל עם זה. מה יקרה, כן, ברגע שהשבת תגיע, נכון? ככה זה, כאילו כתוב, כאילו זה מובן. תכף נראה שזה מאוד חזק, הטענה הזאת. זאת אומרת, חז"ל שהם קוראים את הפסוק הזה, כנראה יש רקע. ואז הם מחברים אחד ועוד אחד. שם שם לו חוק ומשפט, והזנתה למצוותיו, ושמרתה כל חוקיו, מה זה? בסדר? עכשיו, נשים לב לעוד משהו, כן? שם שם לו חוק ומשפט, ושם ניסהו. והנה כאן כתוב, למען אנסנו הילך בתורתי, אם לא, נכון? זה, הנה זה הולך. עכשיו, למען אנסנו זה חידוש, או למען אנסנו יושב על מה שכבר נאמר קודם? כלומר, ושם ניסהו, האם לא הכוונה, כנראה קוראים חכמים,
אולי זה מה שרש"י מתכוון לפרש, ושם ניסהו, הרי לא ידענו מה הניסיון במראה, מה בדיוק הניסיון, מה טבעו של הניסיון. הרי שם לא כתוב שום דבר. שהוא סיבה אותו על השבת, סיבה את עם ישראל על השבת, הוא הניח בפניהם ניסיון גדול. האם ישמרו את השבת? אמנם טבעו של הניסיון בדיוק עוד לא נודע באותו רגע, כי לא ברור איך חיים בדיוק, במשך השבוע הקרוב. אבל כשמגיעים לאלים ונודע דבר המן, אז מתברר טבעו של הניסיון, זה אותו ניסיון, ניסיון השבת. ביום שישי מכינים, ובשבת שופטים. ככה מתבררים הפסוקים הראשונים. עכשיו נמשיך לקרוא. נראה מה, ויאמר משה ואהרן כל בני ישראל, ערב ידעתם כי השם הוציא אתכם ממצרים, ובוקר ראיתם את כבוד השם, בשומו את תלונותיכם על השם, ונחנו מה כי תלינו עלינו. ויאמר משה, בית השם לכם בערב בשר לאכול, לכם בוקר לסבוע, וישמעו השם את תלונותיכם אשר עליתם עליו, ונחנו מה, לא עלינו תלונותיכם כי על השם. ויאמר משה לאהרן לאמור, אמור אל כל בני ישראל, קרבו לפני השם, כי שמע את תלונותיכם. טוב, אז הוא אומר להם, יהיה לכם לחם, יהיה לכם בשר. מה הוא לא אומר להם? ביום השישי, נכון, חסר. נכון, התורה תרחה להגיד שמשה אומר להם, הוא לא אומר להם ביום השישי. טוב, עכשיו, נמשיך לקרוא. ויהי כדבר, אני אשתמש בזה עוד מעט, זה לא קשור לרצף הטענה, אבל תכף אשתמש בזה. ויהי כדבר אהרון אל כל עדנת בני ישראל, ויפנו אל המדבר, והנה כבוד אדוני נראה בענן. עכשיו, זה באמצע פרשת המן, ונראה שזה מאוד מאוד חשוב. למה? למה התגלות כבוד השם בענן היא חלק מהסיפור? עם ישראל מתלונן. השם נותן להם אוכל, מן ובשר, הכל בסדר, ושבת, בסדר, ושמירת השבת בתוך זה, הכל בסדר, למה צריך כבוד השם? עכשיו, נראה פשוט שהמשמעות של התגלות כבוד השם כאן, היא לומר, זה לא רק שאתם מקבלים בשר, אלא השם מתגלה ונותן לכם בשר. נכון? זה חלק מההתגלות. וההתגלות קשורה גם בשפע שהשם נותן, וגם בציווי. ושני הדברים גם יחד, כמו שהתברר בהמשך. נכון? זאת אומרת, ראיית המן כשפע שניתן מעת השם, והנחתו בקשר של ניסיון, למען נעשינו הילך בתורתי, כלומר, הקשר בין מצווה לבין שפע, היא התוכן המרכזי של כל התגלות שתהיה. וזאת ההתגלות הראשונה שבה נוצר הקשר בין מה שהשם נותן לבין המצווה. וזה טבעו של הניסיון. ילך בתורתי, יקבל את השפע שמגיע לו. וידבר השם אל משה לאמור, שמעתי את תלונות בני ישראל דבר עליהם לאמור בין הארבעים, תאכלו בשר וידעתם כי אני השם אלוקיכם. עכשיו נראה איך הדברים מתפתחים. ויהי בערב, ותה על הסלב ותכס את המחנה, ובוקר שכבת תעשה למחנה, ותה על שכבת התל, לגבי כל הפרטים של הבשר והלחם והציוויים הכפולים שיש כאן, דיברתי פעם אחרת. אני עכשיו מתמקד רק בסיפור של שבת שמתחבר לסיפור המן. ותעל שכבת התל, והנה פני המדבר דק מחוספס, דק הכפור על הארץ. ויראו בני ישראל, ורואי שלחיו, מנו, מה זה? כי לא ידעו מהו, ואומר משה עליהם, הוא הלחם אשר נתן אדוני לכם לאוכלה. זה הדבר אשר ציווה אדוני, לקטו ממנו איש לפי אוכלו, אומר לגולגולת מספר נפשותיכם, איש לאשר באו לא תיקחו. זה הניסיון הראשון. משה רבנו מסביר להם טבעו של ניסיון, כן? ניסיון האמונה והחזירות. המרבה והעמית לא יחסיר, איש לפי אוכלו. אומר משה, איש יותר ממנו עד בוקר. ולא שמעו אל משה, ויותירו אנשים ממנו עד בוקר. זאת אומרת, הם עמדו בניסיון באופן חלקי. נכון, אמרתי אמונה וחזירות. חזירות לא הייתה, אבל גם אמונה לא הייתה. נכון? אני חושב שזה הביאור של הפסוק. נכון? אז אתם לא לקחו יותר, כבר במובן של בן אדם לחברו, הם עמדו בניסיון, אז כל אחד היה לו את העומר שלו, זה מנה של אדם, אבל הם השאירו. כבר הם לא האמינו שמחר ירד עוד, נכון? אז בזה הם לא עמדו. לא שמעו אל משה, וירום תולעים ויבש. טוב, ויקצוף עליהם משה. ממשיכים. ויהי ביום השישי, פסוק ב', לקטו לחם משני, שני עומר לאחד. ויבואו כל נשיאי העדה ויגידו למשה. למה הם באו אליו? נו, אתם כבר צריכים לדעת לפי התנהלות השיעור. למה הם באו למשה? מה זה? מה זה, נכון? הם שואלים אותו מה זה, כמו שירד המן, מה זה? אם לשאול מה זה, למה יש פעמיים? אבל אנחנו יודעים למה יש פעמיים. מה? הוא לא אמר להם. נכון? אנחנו יודעים, הם לא יודעים. נכון? יש פה פער. נכון? עכשיו, לפי ההנחה שלי, אני צריך לבאר מה הם יודעים ומה הם לא יודעים, ואז אולי להבין למה הוא לא אמר להם, למה לפחות לא כתוב שאמר להם. לפי ההנחה שהנחנו קודם, דעת חז"ל, הם יודעים שיש שבת, אבל הם לא יודעים מה עושים עם שבת. זאת אומרת, יש שבת בעולם, מה עושים עם שבת? איך מתנהלים? כלומר, מהו יום שישי בשביל שבת? בסדר? זה השאלה. אם למדנו כאן סוגיית, כולנו למדנו סוגיית אדם שהולך במדבר ושכח מהי שבת, אחת השאלות שהעסיקו את הראשונים,
מה דין יום שישי, כלומר, כן? אדם צריך להכין לשבת, נכון? השאלה אם יש לו דין אחר, אם יש לו דין בפני עצמו. הם לא יודעים, הם לא מבינים מה קורה. עליהם תודעה שיום שישי הוא יום ההכנה. ובטח לא שהשם מוריד פעמיים בשביל זה. אז הם שואלים את משה רבנו, מה זה? עכשיו, משה לא אמר להם. עכשיו, ועכשיו באים הדברים הבאים. וזה לא נאמר במפורש בדבר השם למשה, עד זה מתבהר כאן. ואומר עליהם, הוא אשר דיבר אדוני, שבתון, שבת קודש, לאדוני מחר, את אשר תופו אפו, ואת אשר תבשלו בשלו, ואת כל העודף, הניחו לכם למשמרת עד הבוקר. הוא אשר דיבר השם. זה לשון עבר. כן, הזכרתי הרבה פעמים שכשהתורה משתמשת בלשון עבר רגילה, דיברנו זה גם בהערה הלכתית השבוע, יש שתי דרכים של התורה להגיד לעבר. יש לומר בעבב ההיפוך, ואז זה עבר שהוא ברצף ההתרחשויות, בתוך הכרוניקה. כן, ויומר, ויעס, וילך, וילקטו וכולי. זה רצף הסיפור. כשנאמר, הוא אשר דיבר השם שבתון, מה הכוונה? פס פרפקט, שנאמר תמיד. כלומר, כבר דיבר. דיבר לאל, דיבר לעבר. מתי השם דיבר? מתי אמר להם שהשם אמר להם שיש שבתון? קורא רש"י, קוראים חז"ל, במראה. לפני כן, אתם יודעים את זה. עכשיו תחברו אחד ועוד אחד. זה שירד ביום השישי לחם יומיים, שאת זה לא ידעתם, כן? זה בגלל שהשם דיבר במראה שיהיה שבת. ועכשיו אתם מבינים שאיך מכינים את השבת, על ידי זה שביום שישי עושים את כל העבודה, כל הטרחה, לקראת שבת, מתכוננים, ובשבת לא עושים, שובתים. הנה הדברים מתבהרים מתוך המציאות. ידעתם שיש שבת, אבל זו השבת הראשונה, שבת של אלים. כן, השבת הראשונה בעולם. אז הם יודעים, אז הוא מסביר להם מה שם, למדתם במראה שיש שבת, עכשיו אתם מבינים שהמשמעות היא שהשם נותן כפול ביום שישי, ואתם צריכים להכין את אשר תופו יפו, ואת אשר תבשלו בשלו, ואת כל, כן, ואת כל העודף הניחו לכם למשמרת עד הבוקר. והמשמרת הפעם, לא, רימה לא הייתה בו, כי זה מוכן לשבת, ולא הביא איש ורימה לא הייתה בו, ויום אשר יכלו היום, כי שבת היום להשם, היום לא תמצאו בשדה. נכון? זאת אומרת, השבת מתבארת מתוך המציאות. הם ידעו שיש שבת, ממראה. הוא אשר דיבר השם, כמו שאמרנו גם בהתחלה, השם אומר למשה, והיה ביום השישי, משה מבין. אבל עכשיו עם ישראל לומד, לומד מתוך המציאות. לא תמצאו בשדה, והיא ביום השישי יצאו מן העם ללקוט, ולא מצאו. ויאמר השם אל משה, עד אנה מענתם לשמור מצוותיי ותורותיי. עכשיו מתפרש האזנתה למצוותיו, המונח החסר של פרשת מראה. נכון? עד אנה מענתם לשמור מצוותיי ותורותיי, מצוות השבת. והתורה, אם אני יכול לשער, זאת אומרת, אם רוצה לחלק בין המילה מצווה למילה תורה, אז המילה מצווה מתייחסת למילה מצווה שהייתה במראה והזנתה למצוותיו. אמרנו שלוש מילים, חוקה, משפט ומצווה. חוקה, פרדומה, משפט, דינים, ומצוותיו, שבת. אז הנה מצוותיו, ואני חושב שתורותיו זה הסדר של יום שישי. המונח תורה בתורה, בכל מקום, זה סדר פעולות שצריך לעשות כדי תהליך מסוים. זאת תורת החטאת, זאת תורת האשם, זאת תורת המנחה וכו'. יש תורה של שבת. תורת השבת היא מה שעושים ביום שישי. כי בשבת שופטים, בשבת אין תורה. אין תורה של צריך לעשות. כלומר, כן, היא לא פוזיטיבית, היא נגטיבית, היא שלילית. אבל יש תורה של יום שישי להכין. כן, זה מתקשר למה שהצעתי אתמול בשיעור, כך אני אומר, אולי לתפיסת רבי אליעזר, כן? זאת אומרת שמושג המלאכה הוא הפוך ממושג ההכנה. מלאכה זה לא דווקא ליצור משהו בעולם. מלאכה זה כל מה שאדם עושה לקראת, מכין וכולי, זה מלאכה. ולכן ביום שישי עוסקים בהכנה, זאת התורה של השבת, שמכינים ביום שישי. ובשבת לא עוסקים בהכנה כלל, לא מבשלים ולא עופים, ולפי רבי אליעזר גם לא מתרחצים ולא מנקים את הבית ולא עוסקים בטיפוח הגוף. שום הכנה. כן? לא הגדרת מלאכה כמעשה יצירה, כמו שאנחנו חושבים, שזה יבוא אחר כך ולא תעשה כל מלאכה. פה זה אחרת. רבי אליעזר מבין שזה עיקר תפיסת המלאכה בשבת. אז זה מתחדש כאן. ראו כי השם נתן לכם את השבת. שוב, בעבר, הוא כבר נתן לכם. במראה. כן? זה לא מתחדש פה, אחרת הם לא יכולים לדעת. על כן נותן לכם ביום השישי לחם יומיים, הסבר של הקשר בין המציאות לבין ההלכה. שבו, איש תחתיו על יצא איש במקומו. ביום השביעי, וישבתו עם ביום השביעי. בארנו, בשיעורי העיון, בארנו שהשבת של המן, על פי הסוגיה בעירובין, ודברי התוספות, בכמה מקומות, היא המקור והיסוד לשני איסורים יסודיים בשבת, דברים נתונים במחלוקת תנאים, איסור תחומין ואיסור הוצאה. נכון?
שבו איש תחתיו, כן, יותר נראה ששבו איש תחתיו מתחבר לאיסור תחומים, כך למד רבי עקיבא, תחומים דאורייתא, ולדעת רבים מן הפוסקים, הרמב״ם ואחרים, אז בכל מקרה תחומים דאורייתא, רק לא 2000 אמה, שזה דרבנן, אלא 12 מיל. כן, יש תחומים דאורייתא, שבו איש תחתיו, שאדם יהיה במקום, שאדם לא יוצא ממקומו. ולדעת הגמרא בעירובין י"ז עמוד ב', אז יש לפרש, וככה תוספות הבין, שזה מקור לאיסור הוצאה, שיש לפרש אל יצא איש ממקומו, אל יוציא איש ממקומו, אבל כפי שהתוספות מבאר, יותר נכון לקרוא בפסוק, אל יצא איש ממקומו כדי ללקוט, שהרי זה הנושא, נכון? ויהי ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט, אז האיסור הוא ללקוט, כלומר איסור הוצאה, להביא מחוץ לבית פנימה, נכון? להביא הביתה. זה טבעו של האיסור. ואז בשבת הראשונה בהיסטוריה יש שלוש הלכות, לפי הנאמר כאן. הלכה ראשונה היא הכנה, שצריך להכין מיום שישי לשבת ואסור להכין בשבת. כן? אחר כך מסרת ביצה דף ב' עמוד ב', זה מקבל תרגום דרך המושג של הכנה דרבה. כן, שאחד היסודות של הלכות מוקצה, דאורייתא, לא דרבנן, כן, זה אומר באופן כללי. אבל הכנה, צריך להכין, אסור להכין בשבת, צריך להכין ביום שישי. בשבת אוכלים רק מן המוכן. שתיים, איסור תחומין, שלוש, איסור הוצאה. עוד לפני שיש איסור מלאכה, במובן הרגיל שלא תעשה כל מלאכה. ובארנו, שבשבת הראשונה מתבאר מהי שבת, או מהי עיקרה של שבת, גם כשאדם חי בעולם ללא מלאכה, בגן עדן, באחרית הימים, אם יש דבר כזה, כן? לא אם יש דבר כזה אחרית הימים, יש אחרית הימים כמו שאני מדמיין אותה, שאדם לא עובד, כמו בגן עדן, אדם מסתובב, הוא לא צריך לעבוד, לא צריך לעשות כלום. מהי שבת? כלומר, בתוך עולם המלאכה או לעבודה, ברור שהמובן המרכזי של שבת זה השביתה ממלאכה בעבודה. אבל בוא נגיד שאנשים חיים, חיי רווחה, לא עובדים, כן? לא קורה שם שום דבר. מהי השבת? אחד זה ההכנה, שבשבת הכל מוכן, רק ביום שישי מכינים. כן, הכל גמור, בשבת עוסקים רק בעינוגי החיים, ברוח ובגשמיות, בכל הממדים שלהם, כאילו חיים עולם מוכן, עולם גמור, כן, זה אחד. ושני הדברים האחרים זה תודעת המקום, האדם במקום. האדם לא יוצא ממקומו, החפצים לא זזים. הקביעות, אמרנו שזה שביתה שהיא במנוגד לתנועה, לא שביתה שהיא במנוגד לעבודה. כן, שהיא הניגוד לזה. זאת השבת של המן, והיא מבררת משהו מאוד מאוד יסודי, כי הרי בעולם המן אין מלאכה, אדם לא עובד. הם לא מתפרנסים משום דבר, הם לא עובדים, הם לא יוצרים כלום, יש להם לחם מן השמיים, אבל יש שבת, זו שבת התשתיתית, שבת שקודמת לשבת, שלא תעשה כל מלאכה. גם כשהקדוש ברוך הוא נותן את השפע. ואז מתברר עוד דבר, שאותו אני רוצה לפתח עכשיו קצת, כן, ולחשוב עליו. הפרשה הזאת, פרשת המן, מתגלגלת, כך אני חושב שצריך לבאר, לשתי תופעות, שתי מצוות מקדשיות, כן, שפרשת המן מופיעה בהם כאילו בגלגול חדש, גלגול נצחי, גם אחרי שאין יותר מן בעולם. אז אתם יודעים שבסוף הפרשייה הזאת כתוב, לקחת, קח צנצנת אחת ותן שם המלוא העומר מן, והנח אותו לפני השם למשמרת לדעותיכם, למען יראו את הלחם. כלומר, שלפני השם, לפני העדות, קודש הקודשים, צריכה להיות מונחת צנצנת מן. המן הזה לא יבאש ורימה לא תהיה בו. זה מסמן ומזכיר את המן של דורי דורות. אבל באמת יש שתי מצוות שנראה שהן מזכירות את המן. אחת נגיד אותה בעל פה והשנייה נעיין בה קצת לסיום השיעור, כי זו נקודה מאוד מאוד עמוקה וחשובה. הראשונה זה קורבן השבת. כולם מכירים את הפסוקים. וביום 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 השבת. וביום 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 השבת. וביום השבת שני כבשים בני שנה תמימים. נכון? בשבת ורק בשבת, כן? יש שני כבשים. כל יום כבש. כבש אחד תעשה בבוקר, כבש שני תעשה בין ארבעים, נכון? כל יום יש כבש לתמיד. בחגים יש כמה כבשים? שבעה. מספר השלמות, שבע, כן? בכל החגים. חשבתם שבטח בשבת יהיה שבע, נכון? אבל לא. שבע יש בחגים, שבעה כבשים. כן? בסוכות יש 14, אבל שבעה כבשים. בשבת יש שני כבשים, כפל. על מזבח השם יש לחם משנה. כן? כן, כמו שהשם נותן ברכה כפולה לשבת, נכון? ברכת השבת היא כפולה, כן? אז על המזבח יש שני כבשים, זה שבת. זה דבר אחד שאני חושב נמשך מתוך הרעיון של המן, רעיון ההכפלה. כפל מגיע, המן כפול מגיע בשישי.
קורבן הכפול. נכון, נכון, נכון. תכף נבהר את זה. כלומר, נוסיף קושי על קושייתך, אני אנסה לבהר את זה, כן? מה בעצם נאמר? המצווה השנייה, שזה ברור מאוד, היא לחם הפנים. נגיד, על זה אני טיפה רוצה להרחיב, כיוון שפה, אני חושב שעולה דבר מאוד משמעותי, שהוא ממש מתקשר לפרשה באופן שלם, וזה ככה. תסתכלו בתחילת פרשת תצווה, נעשה דילוג, עכשיו נקרא קצת. בתחילת פרשת תצווה, זה עכשיו יהיה בכמה מקומות. ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור, לעלות נר תמיד. באוהל מועד מחוץ לפורחת אשר על היהדות, יערוך אותו אהרון ובניו מערב בבוקר לפני השם, חוקת עולם דורותם את בני ישראל. התמיד האחד בקודש זה נר תמיד. נר תמיד, מצווה לאהרון ובניו לעלות נר תמיד. בסדר, זה אחד. יש נר תמיד, תכף נראה מה אני רוצה לעשות עם זה. אחר כך בסוף פרשת תצווה, חותמת פרשת תצווה, יש מזבח הקטורת. בפרק למד, בהתחלה יש מזבח מקטר קטורת, כל הסיפור, ואז נתת אותו לפני הפרוכת אשר, בפרק למד פסוק ו', אשר על אהרון העדות, לפני הכפורת, אשר על העדות אשר יבעד לך שמה, והקטיר עליו אהרון קטורת סמים, בבוקר, בבוקר, ביתיבות הנראות הקטירנה, ואת אהרון בנקטירנה, קטורת תמיד לפני השם לדורותיכם. יש נר תמיד, ויש קטורת תמיד. נכון? זה שני תמידים שיש בקודש הקודשים. אז יש לנו מנורה, שהיא שייכת, שעליה יש נר תמיד. יש לנו מזבח הקטורת בקודש, שעליו יש קטורת תמיד. מה חסר לנו בקודש שלא הוזכר? נורה, מזבח הקטורת ו... לחם הפנים, השולחן ולחם הפנים. אז בפרשת תרומה, לפני כן כתוב, בפרשת תרומה זה הולך לפרק קפה נראה לי, לא, קפה, כן. קבב, נו, את מצזוי למצוא. אולי בסוף קפה. אמצע קפה, כן? קפה למד. ונתת על השולחן לחם פנים לפני תמיד. כן, השולחן, אז יש לנו אותו מושג. נר תמיד, קטורת תמיד, לחם הפנים לפני תמיד. שלושה כלים, שלושה תמידים. מה היחס ביניהם? מה המשמעות שלהם? אז אנחנו הולכים עכשיו עוד דילוג, ויקרא כף ד', שם נסיים ומשם נחזור, ושם אנחנו מוצאים את המנורה ואת השולחן אחד ליד השני, ויקרא כף ד'. וידבר אדוני משה לאמור, צו בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור, לעלות נר תמיד. מחוץ לפורחת ובאוהל מועד, יערוך אותו אהרון מערב עד בוקר לפני השם תמיד, חוקת עולם לדורותיכם. על המנורה התורה יערוך את הנרות לפני השם תמיד. זה נר התמיד, תמיד, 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 זה ברור, נכון? נר תמיד. ולקחת סולת, ואפית אותן 12 חלות, שני עשרונים יהיה חלה אחת, ושמת אותן שתיים מערכות שש המערכת, על השולחן הטהור לפני השם. ונטה למערכת לבונה זכה, ותה הלחם להשכרה, אישה להשם. ביום השבת, ביום השבת, בגלל זה השיר הוא ככה. הבנתם? כאילו, ביום או ביום השבת, למה חוזרים? תורה חוזרת, אז מי שאהב את השיר, זה לא חשבתי על זה עד עכשיו. ביום השבת, ביום השבת, יערכנו, זה פשוט כל יום שבת, כן? ככה תורה, כשאומרת, תגיד כל יום, זה דרך התורה, כן? ערב ערב, כן? בוקר בוקר, כל בוקר. ביום השבת, ביום השבת, יערכנו לפני השם תמיד, מעת בני ישראל ברית עולם. הייתה לאהרון ובניו ואכלו ארון קדוש, כי קודש קדשים הוא לא מאישי השם חוק עולם. אז זה עניין לחם הפנים. אז קודם כל לחם הפנים נעשה בשבת, כן, המצווה של שבת, דווקא שבת. אבל יש בו עוד משהו מאוד משמעותי, או כמה דברים משמעותיים צריך להצביע עליהם. אחד, הוא ארוך שתי מערכות, כפול, נכון? שתי מערכות. שתי מערכות, מערכה כנגד מערכה. בכל מערכה יש שש, טוב, לא קשה לחשב שזה 12, נכון? שזה כנגד 12 השבטים. אבל הסיפור הוא לא רק 12 השבטים, זה קוראו זה כנגד עם ישראל. כאילו, תכף נבין מה כנגד עם ישראל, אבל הסיפור הוא שזה שתיים מערכות שיש המערכת, כן? שני עשרונים יהיה החלה אחת, ושמתם אותה שתיים מערכות שיש המערכת. כל חלה היא שני עשרונים, לא עשרון כמו מנחה, אלא שניים, כפל, ובסך הכל יש שתי מערכות. מתי שמים את זה? ביום השבת. כלומר, אנחנו עומדים כאן מול, ממש מול, כאילו, שוב, הולכים אל הלחם, כן? הלחם שנתן השם, לחם משנה, כן? הכפל,
שבא לידי ביטוי בברכה הכפולה שהיא ברכת השבת, שבשביל שבת הקדוש ברוך הוא מוריד כפול. אבל יותר מזה, יש כאן משהו מאוד מאוד משמעותי. לחם הפנים יכול להיראות, יכול לחשב כמו אחד המנחות, אחד הקורבנות, קורבן מנחה, כן? שעם ישראל מביא להשם, והרי יש קורבן, קורבנות ציבור, שעם ישראל מביא להשם, ויש קורבנות יחיד, ויש קורבנות מן החי, ויש קורבנות מן הצומח. אפשר לומר, לחם הפנים הוא אחת המנחות, יש לו דיני מנחה. אבל באמת, אי אפשר לומר כך משתי סיבות עיקריות. סיבה אחת היא שכל מה שעם ישראל מקריב לא יוצא מן הכלל, איכן הוא מקריב? בחוץ, על המזבח, לא בקודש. בקודש אין קורבנות. וגם הקטורת שבאה מזבח הקטורת, תכף נבהר, היא לא קורבן. כן, זה לא משהו שמקריבים להשם. כן, אלא קטורת, על כל הקורבנות נאמר ריח ניחוח אישה להשם, רצונו לפני השם. הקטורת שהיא ריח, לא נאמר עליה ריח ניחוח אישה להשם. לא מקריבים את זה להשם. אין קורבנות בקודש. בסדר? יש רק הזעות בקורבנות ציבור, ביום הכיפורים, פר אלם דבר וכו', שזה לחפר על המקדש, אבל זה לא קורבן. אין קורבן. בקודש כלל ועיקר. אבל לא רק זה, יותר מזה. לחם הפנים, מי אוכל אותו? כהנים אוכלים אותו, נכון? הוא אכילת כהנים. האם יש איזשהו קורבן, כאילו נחשוב, שכולו נאכל לבעלים, הכל. קורבן, קורבן מן החי, נשאל שאלה. תשובה זו שאלה רטורית. לא, אין קורבן כזה, כן? שלמים, החלבים עולים. חטאות, כהנים אוכלים, והחלבים עולים, ובעולה הכל עולה. אין קורבן כזה, לא קיים קורבן כזה. האם יש מנחה שכולה נאכלת לבעלים? גם לא. תמיד יש קומץ, נכון? והקומץ נקמץ ועולה למזבח. תמיד, והרי ממנו מקומצו, סולת המנחה, משמנה וכו' וכו'. בלחם הפנים אין קומץ ואין שום דבר שעולה להשם. מה עולה להשם בלחם הפנים? מהפסוקים, מה עולה להשם? לא, מה עולה? תראו בפסוקים. מה עולה, מה עולה, כאילו, כן? מתוך הלחם. זה לא עולה, כהנים אוכלים. אזכרה, מהי אזכרה? לבונה. נכון, מניחים לבונה על הלחם, והייתה ללחם לאזכרה. בדרך כלל מה שמזכיר זה הקורבן עצמו, אבל לא, הלחם נאכל, הוא כולו נאכל על ידי הכהנים. ויש לבונה שמפזרים על הלחם שהיא אזכרה, אבל לא הלחם עצמו. ומזה אני רוצה ללמוד ככה, וזה נסיים. כמו שהנר הוא לא קורבן, נר התמיד, וכמו שהקטורת היא לא קורבן, גם הלחם הוא לא קורבן, זה לא מה שמביאים להשם. שלושתם הם בדיוק להפך, כן? בקודש אין קורבנות, בקודש יש התגלות. הקדוש ברוך הוא נוכח. הקדוש ברוך הוא נוכח בקודש דרך שלושה אופנים של גילוי. אחד זה המנורה, השני זה הקטורת, והשלישי זה הלחם. הקדוש ברוך הוא מתגלה דרך הלחם. מה זה אומר ואיך צריך, איך צריך להבין את זה? אז קודם כל, אני חושב שזו משמעותו של התמיד במובן של קבוע, שלא מפסיק אף פעם. כל הזמן יש לחם על השולחן, מחליפים אותו כל הזמן נר דולק, וגם הקטורת היא תמיד, כן? היא דבר שנעשה שיש לו דין של תמיד. כלומר, שהנוכחות האלוקית, נוכחות השכינה היא דבר תמידי. מעשים של האדם הם קצובים, הם נעשים מדי פעם. זה תמיד. כן, יש עוד תמיד, אבל זה לא, דבר על זה עכשיו, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה, מזבח בחוץ, כי גם האש היא התגלות של השם בחוץ. המעשה שם הוא מעשה של האדם, אדם מקריב. אבל האש היא אש השם שאוכלת. אבל נדבר עכשיו על הקודש. זאת התגלות תמידית של השם. עכשיו, על מה יושבת? מה משמעותם שלושת המרכיבים האלה? אני חושב, מציע שהם כתובים בפרשת המן. כלומר, שבעצם היסוד נמצא בפרשת המן. אש, ענן ולחם. כן? איך הפסוק אומר? נקרא אותו בפנים, שלא יישאר. כן, קראתי אותו קודם. הפסוק אומר, ויהי כדבר אהרון כל בני ישראל, ויפנו אל המדבר, והנה כבוד השם נראה בענן, ואז מגיע הלחם, ואז יורד הלחם. הנה כבוד השם נראה בענן, זה בדיוק מה שיש לנו פרשת המן. כלומר, כבוד השם הוא אור, אש. הוא מראה כבוד השם כאש אוכלת בראש ההר לעיני בני ישראל, בכל מקום. כבוד השם הוא אש. כן? התגלות כבוד השם תמיד באש.
או אור, כן? אש שמדקה אור. ענן מכסה, מסתיר, כן, את כבוד השם. הנה כבוד השם נראה בענן, כן? ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד, כי שכן עליו הענן. או במשכן שכתוב, ויחס הענן את אוהל מועד, וכבוד השם מלא את המשכן. מה זה כבוד השם? זה כתוב בהמשך הפסוקים. כי ענן על המשכן, ענן השם על המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו. אז יש בקודש נר, אור, שזה כבוד השם, כן, נגידו שכבוד השם באור. יש ענן, שזה הקטורת, שמסתירה, מכסה, מגנה, כאילו, כן, על ההתגלות. וזה ההתגלות של השם במן. ויש לחם, שזה מה שעם ישראל מקבל. לחם הפנים, אף פי שאנחנו עושים אותו, הוא ייצוג של הלחם שהשם נותן, של השפע שהשם משפיע בעולם. לא מה שאנחנו נותנים להשם, אלא מה שהשם נותן לנו. זה לחם הפנים. ומה שהשם נותן לנו בא מתוך שלוש ההתגלויות האלה. אש, אור, זה אחד, ענן, קטורת, ולחם הפנים. עכשיו, מלמד אותנו התורה בלחם הפנים, שזה לא רק, עכשיו ההתייחסות לשאלה שלך, מיטאי, שלא רק השם נותן את הלחם, כן, השם נותן את הלחם, אלא שעיקר הברכה, או אם נשתמש בלשון הפייטן, רבי שלמה אלקבץ, כי היא מקור הברכה, כן, לקראת שבת לכוון הלכה, כי היא מקור הברכה, זו כנראה כוונתו, שעיקר הברכה או מקור הברכה היא שבת. כלומר, מה שאתם רואים שביום השישי אתם, השם נותן לכם לחם יומיים, זה לא רק שזה פתרון לבעת ההספקה בשבת, כי השם לא עובד בשבת, אז צריך להביא הספקה כפולה ביום שישי או משהו כזה, אלא לומר לך שבאמת מקור הברכה, עיקר הברכה, שבת, כן, ועכשיו מתבאר בדיעבד, ויחולו השמיים וארץ לכל צבעם, ויברך אלוהים, תושבי ויקדש אותו, הפך אותו למקור הברכה או מקור ברכה. עכשיו, מה הפשט שהוא מקור הברכה? מה המובן של זה? ולכן ההכפלה בשבת, לכן לחם הפנים הוא דווקא בשבת, כי בשבת מקור השפע, מקור הברכה, המן שיורד ביום שישי, ולחם הפנים שמונח על השולחן בשבת, כן? דווקא בשבת, הוא כמובן נעשה ביום שישי, אבל הוא מונח דווקא בשבת, מבטא את זה שהשם נותן את הברכה מתוך השבת. מקור הברכה היא השבת. ולמה זה כך? למה מקור הברכה היא השבת? כי השבת הוא היום שבו אנחנו חוזים בכבוד השם, הנראה בענן, כלומר, זה, כן, לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. ולמה? כי בשבת מתגלה שכל מה שיש בששת ימי המעשה הוא מעט השם. וזה יסוד האמונה שנזכר קודם. אם אתה מאמין שהשם נותן לך, אתה לא צריך לאסוף יותר. אתה לא צריך להפריז, להרבות, כן, וכולי, ולקחת לאנשים אחרים, או להותיר. אתה מבין שמה שראוי לך מגיע לך. והשבת הופכת להיות מקור הברכה, לכן פרדוקסלית, השביתה בשבת היא הגילוי של מקור הברכה. עכשיו, איך אנחנו חווים את זה? אנחנו חווים את זה כי בשבת זה הזמן היחיד שבו אנחנו מרגישים ממש שיש לנו בלי מאמץ. הכל מוכן. נכון, אנחנו זוכרים שביום שישי התאמצנו. אני מודע לזה שביום שישי, כן, אפינו ובישלנו וטרחנו קשה וכו'. אבל זו בדיוק הערה, כי השפע ביום שישי מתברך יומם, כי השבת היא מקור הברכה. כלומר, שוב, בשבת אפשר לחזור ולחוש את אותה תחושת גן עדן, שהשם ברא לנו עולם מוכן, והכל ישנו. אז נכון, אנחנו נשלחים לעבוד, לתקן עולם, ליגע, יגיע כפיך כי תאכל, וכולי, בימות המעשה. אבל מתוך הכרת השפע האלוקי שניתן לנו ממקור הברכה, שהיא השבת, שבה הנברא מכיר בבורא עולם, מכיר בזה שבורא עולם הוא מקור השפע, וגם מקור היכולת שלו לעשות חיל, והיא גוף מה שקורה במן, ומה שלך הפנים מבטא. ואז יש לנו את משולש ההתגלות של כבוד השם, שהוא אור וענן, והשפע הגשמי שניתן לאדם, שהוא חלק מהתגלות כבוד השם, בדיוק כמו שמתואר במן. ובמקדש, המנורה, הנר, האש, המזבח, מזבח הקטורת, הענן, ולחם הפנים, שהוא הייצוג על ידי ההכפלה, שש, שש, שזה שתיים ושתיים, שני עשרונים יהיה הכלה אחת, ועל ידי הנחת השפע לאדם. ולכן מי שאוכל את לחם הפנים, זה הכהנים, לפי פשוטו של מקרא, אני לא אומר עכשיו, צריך בהלכה, זה מורכב, אבל לפי פשוטו של מקרא, הם אוכלים את לחם הפנים
מכוחנו, כלומר, כאילו עם ישראל עכשיו מקבל את לחם הפנים של, של הקדוש ברוך הוא, השם נתן לחם, ואנחנו אוכלים את הלחם. וזה מושלם את ההנחה, כמו שעם ישראל אכל על שולחן פרוס, השם פרס לפניו על השולחן את המן, כן, וכולי, ויכולים לאכול, פשוט לאכול את המן. אז כך גם אנחנו אוכלים את השפע שלנו, אוכלים את האוכל שלנו בשבת, ועם עוד השבוע, גם כשאנחנו עובדים, התודעה הזאת מקיימת, או נותנת ערך, גם למעשים שלנו, גם להשתדלות שלנו, גם ליגיעה שלנו. שבת שלום. טוב.